עדיין על אגל, לא בלי נוסק בחוץ. ככה. בסדר? לא למהר, לא למהר, סע. סע, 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 סע. תיישר? תיישר, תיישר את ההגל. הגל אליי, הגל אליי, אליי. יפה מאוד. כל הזמן בקצב הזה, קצב מעולה, כל הזמן בקצב הזה, זה הקצב הנכון, כל הזמן. הגה שמאלה, יופי, עוד שמאלה, שמאלה, עוד שמאלה, מצוין, מצוין, תמשיך, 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 עוד טיפה שמאלה, מעולה, תמשיך, הכל בסדר, תמשיך, תמשיך, תן לו אותו לגלוש, תן לו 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 לגלוש, יופי. יופי, טיפה הגע אליי, טיפ-טיפה, יופי. קצת שמאלה, קצת. לא חזק, לא במכה. בעדינות, בעדינות. על המינימום, על המינימום. על המילה תפתח זה זחילה, תזחל, תזחל למעלה, מצוין, מצוין, מושלם, יופי. עוד טיפה גז, עכשיו תיקח את ההגע בעדינות ימינה, יופי מאוד. כל הכבוד, סע, סע, סע. זהו, זהו. טוב, לאט, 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 הגה אליי טיפה, הגה שמאלה, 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 עוד, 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 שמאלה, שמאלה, שמאלה. עוד שמאלה עם ההגה. זהו, עכשיו תתחיל ליישר, ליישר, ליישר. מצוין, מצוין, מצוין. יפה מאוד, נקי. אתה פשוט תעלה למעלה. שום דבר בשביל האוטו הזה, שום דבר. תמשיך, נקע שמאלה עכשיו, שמאלה, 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 יופי. נקע שמאלה, שמאלה, תסתכל אליי, נקע שמאלה, שמאלה. קרוב לי רגל שמאלה, יופי. עצור רגע, עצור, עצור. ישר עם השיפוע, מצוין. זהו, אתה גולש, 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 תן לו לגלוש, תן לו לגלוש, תן לו לגלוש, תיישר את ההגה. זהו, פשוט תעלה. לא מהר, לא בקרסה, פשוט תעלה. את הפרצוף של איתו של הנהג. כל הכבוד. איזה ביזיין. גם אמא שלך עשתה אותו פרצוף, מה אתה... למה אני אמא שלך? לא נשמע. רגע. הנה הצוואה שלי למקרה שלנו. גלעד, אתה לוקחת. מצוין, תמשיך, תמשיך. דני, חכה, דני, דני, אתה ממהר מדי, דני, חכה שם. לא, את זה לקחת? לא, גם את זה לקחת. לאט, לירן, לאט, בעדינות, איזי. לא, גם את זה לקחת. סע קדימה, קח את ההגה קצת שמאלה. שמאלה, הגה. הגה. לאט, דני, לאט, לאט, הכל בסדר, סע, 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 הגה קצת שמאלה, תתקדם, תתקדם, טיפ טיפה שמאלה, זהו, בוא תרד, בוא, בוא, בוא,
לאט, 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 בלי לעצור. בלי לעצור, לאט. לאט, בלי לעצור. בזחילה. תמשיך, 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 תמשיך. יופי. אל תעלה בקטח, דני. בסדר? באיזי. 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 הגה אליי קצת, הגה אליי. אליי. עוד אליי. זהו, סע, תעלה. טיפה שמאלה. מצוין, מצוין, זה היה מצוין. איפה הצלם? שמאל. שתי ידיים על ההגה. עכשיו הוא מעניין ההגה. הגה לקאט, שמעון. הגה. עוד, עוד, עוד. וואי, זה דווקא הכי מעניין. עכשיו תיישר, תיישר. זהו, טיפה שמאלה, שמאלה טיפה. זהו, עוד טיפטיפה. עכשיו תרד בגלישה לא מהירה. אל תתקע ברקס, לאט לאט, לאט. רציף, רציף, רציף. שמאלה, הגה, שמאלה, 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 שמאלה. זהו, זה יפה מאוד, יפה. זה היה מאוד נקי. שמאלה, הגה, שמאלה, שמאלה, שמאלה. זהו. זהו, תעלה. סע, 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 בלי לעצור, בלי לעצור, סע. ישר, הגה, הגה אליי. הגה ימינה, זהו, זהו. טיפה ימינה עם ההגה, ימינה. עוד ימינה. תראה כמו שאתה, כמו שאתה, כמו שאתה. טיפה שמאלה, טיפ טיפה שמאלה. זהו. ותעלה. שמאלה, שמאלה חזק. זהו, זהו, זהו. עכשיו כמו שאת, תיישרי, תיישרי את ההגה. יופי, תמשיכי. תמשיכי. יופי, שמאלה. מצוין. עוד קצת שמאלה, זהו. שמאלה. גם אם נראה לך שלא, שמאל, יופי, יופי, נמשיך. מצוין, טיפה שמאלה, שמאלה, זהו, מושלם. אוקיי, רעד. אוקיי, תעלי בעדינות, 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 ועוד ישר, וימינה. כל הכבוד, שוב. שמאלה עם ההגה. שמאלה, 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 שמאלה. זהו, מצוין, מצוין. תיישר אותו טיפה, זהו. עכשיו תרד. כמו שאתה תרד. תמשיך, תמשיך. מצוין, תרד. הכל בסדר. טיפה שמאלה, זהו. תרד למטה, תרד, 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 תרד. תן לה אותו לגלוש. טיפה שמאלה. עכשיו טיפה ימינה. תתחיל לטפס. זהו, תעלה. להתקדם כולם, להתקדם. תתקדם, תתקדם, תתקדם. דקה. זהו, תיישר. תיישר, זהו. מצוין, מצוין. תודה כמו שאתה.